היי צ'אט, היום אנחנו בעוד סרטון חדש ומטורף. זה משחק של רובים דומה למה שעשיתי עם דוד שלי, אבל זה לא בדיוק אותו דבר. אני בוחר את המפה הזאת, אני טוב בה. הנה, עכשיו זה אני מולו. יאללה, בואו נתחיל. הרגנו אותו. הוא קליל הבן אדם הזה. אפשר גם להחליף נשקים חדשים. שימו לב, עכשיו אני פה, נכון. הנה, הוא בא מפה, אני מכיר בטח את הבן אדם הזה לא מאמין. יש, בום, 2-0. תראו נראה לי את הסוף עד הסוף, כאילו את הקרב. למרות שהוא קליל, עכשיו לא ממש. רגע, שתינו לא אותו דבר, אוקיי. טוב צ'אט. אוקיי, מי עושה את זה? אחי, הוא די טוב. חייב לנצח לו. אומייגאד, לא מאמין לכם צ'אט, לא מאמין. מה? איך הוא מנצח? אוקיי, תראו, אני מתחבא לו כאן, הוא לא עושים לי. טוב, אני פשוט יהרוג אותו. אנחנו די מנצחים. וניצחתי, זה עד 5, אבל הוא עזב. אוקיי, אז בוא נחליף נשקים. יש לנו תיבה כאן, מה יצא לנו? איזה נשק? אוקיי, נשק לא רע. הוא לא רע. אוקיי, בא להיות פה מול הבן אדם הזה. אוקיי, אני בוחר את המפה הזאת, אני טוב. פום, זה יאללה, בוא נתחיל. מה? אומייגאד, טוב. ו-1-0. 1-0 לי. לא. 1-1. אומייגאד. צ'אט. וואו, מה זה היה רגע מה שהוא עשה? אומייגאד, הנה, אתם ראיתם את הדבר הזה? לא, 2-1. וואי, הוא טוב. טוב, אתם יודעים מה? אולי הוא חושב שאני בא אליו ממקום אחר, אבל שימו לב, אני בכלל פה. אומייגאד. וואי, הוא בן אדם טוב. מה אם אני אבוא מפה? אוי, לא.
אוי. לא. יש. תודה לאל. וואי, אבל צ'אט חייב להגידכם, הוא בן אדם טוב, באמת, כאילו, בן אדם... מה זה? למה הקרב הזה כזה צמוד? אני אנסה... אוי. טוב, אין סיכוי. אין סיכוי לנצח. הוא לא הולך לנצח. מה? גם הוא FK? אוקיי. הוא לא יודע שאני הולך לקפוץ עליו. אומייגאד, כולם רוצים להיות FK, לא יודע למה. וגם הוא עזב. אוקיי. לבינתיים אני רק מנצח. אם אתם רוצים שאני אעשה פעם אחת 4 מול 4, תירשמו ותפעילו לייק. ויש פה נשקים פסיכיים. אוקיי, מי רוצה 1 מול 1? טוב, אתם יודעים מה? בוא 1 מול 2. 2 מול 2. טוב, נו, יאללה, הנה. 2 ניצחונות ברצף. וואי, הוא עשה 5 ניצחונות ברצף, הבן אדם שעכשיו איתו, שאני איתו. אומייגאד, טוב, נקווה שאני אנצח אותו. מה? הוא די גרוע. נכון שהוא נראה כזה גרוע? אני חושב שננצח אותו. הוא נראה די גרוע. הוא עושה לי עכשיו טריקים. אוקיי, 1-1, יאללה. let's go, chat, let's go. הוא גם בטלפון, אוקיי. שתינו בטלפון משחקים. מה? אחי, למה הוא FK? אוקיי, הוא לא ממש FK. אוקיי, 2-1. אוקיי. מתחיל להיות צמוד, 3-1. 3-1, let's go. דוד שלי, אם זה הדוד שלי אז הוא היה מנצח אותי, זה בטוח. דוד שלי פעם אחת עשה 10 ניצחונות ברצף, אני לא צוחק. ארבע, 2. let's go, חייבים לנצח את זה. ופשוט, תראו, זה כזה קל לנצח, לעלות על זה, וניצחנו. 5-2. ניצחנו מישהו עם 5 ניצחונות ברצף. אוקיי, בואי עכשיו אישת מולי. את נראית סימפטית. איך שלא קוראים לזה. הנה 1 מול 1 רוצה. הוא איבד את הניצחונות שלו, אני מת. פתאום אתה לא רוצה מולי. חבל, וואי, בחרתי במפה שאני פסיכי בה. תקשיבו, במפה הזאת אני מפרק אותו לחתיכות. מה זה? אוקיי, אולי לא. עכשיו
עכשיו אני אומר לכם, אני מפרק אותו לשניצל. אוקיי, נהיה לו פה, שהוא לא יראה. לא, 2-0 לא. חייבים לנצח. אומייגאד. למה הוא כזה טוב? אתם יודעים מה? הוא בא אליי מפה, סבבה. לא. יש. אני יושב על הכיסא? לא משנה. יאללה. לא. אחי 1-4, חייב, שומעים? חייב נצח. יש! אומייגאד, let's go! וואי, זה קשה, זה באמת, אחי, כאילו... יש! יש! כולם W, כולם עכשיו לסיים, לזמן W. לא. יש 4-4. אחי, איזה פוקס אני עושה, אוקיי, נשים את זה פה. להיות מרוכז. אני כאן. ושהוא יבוא, אני ישר יקרטט אותו. והוא עזב. זאת אומרת שניצחתי. ועכשיו אני בסרטון הזה נראה לי אמור להגיע עד ל5 ניצחונות בלי למות, שזה קשה. אז בגלל שזה הסבב האחרון, אני אעצור את הסרטון ואז אני אגיד לכם מי ניצח. צ'אט, אני ניצחתי, אבל אם תשימו לייק לסרטון ותירשמו לערוץ, בגלל שזה היה קצר, אולי אני אעשה חלק 2, אבל כרגע יאללה ביי, אוהב אתכם, ביי, פעם.